كدور ما خلصي ميكراش يا زيزو تاخر اكثر العب العب شوكتك من الملعب شفت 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 العب العب مش اكثر عبد الدور بتاخد ميكراش نو بس انا ما توتر فاتوا شويه تصيرت انا نو ما لاصق نو صحيح لا مش صحيح خلص خليك بالك تصير تقعد 6 متر صحيح يوفي طويلا ليخ نور الحياة شي تمام حلو شي واي لو روين كلوم نمول الشمس ها؟ كي باتي موخان رشي جمر كفر يا الله بختي انا كل ما انا אתה לא היית משחק שעבר, ארבע נגיחות, שתי גולים מנגיחות, כאילו. שמעתי. הם באותו ליגה שלה. כן. כן? כן. בלחץ, את מי הוא מחליף? אתה עזב את העמדה שלו בכלל. מה זה את מי הוא מחליף? הוא רואה שם המחליפים, הוא מסתכל כאילו אם מחליפים אותו. בוא נסגור את הסיפור. מה קשור? אה? מה זאת אומרת? שילן, יופי. לא, תמיד אותה תנועה, תמיד לחזור על הקו. הוא חייב לבוא, לבוא לשער, בום, עכשיו, בום. הם חייבים לבוא, זה לא מתאים. תיבטו לשער! הנה גול. יואי! שופט קרן! קרן! קרן הוא הוציא לו את המרגל! צ'ט שוקה, צ'ט! אלגון, שוקה! מה? מה? איך יכול להיות? שוקה, אלגון! שופט! הזוי לגמרי. שופט! שיגח עוד 3 מטר אחורה עם הכדור! ניצן, שים לב! ניצן, תרחיק את הילד הזה! יופי, יופי! מתי?